על תחום של אף וסינוסים בבית חולים סורוקה. היום אנחנו נדבר על קושי בנשימה אפית, סיבות לכך ואופציות טיפוליות. אז קודם כל נתחיל מהאנטומיה של האף, ואני רוצה להראות לכם קצת תמונות. אז אף שלנו יש לו שני חללים, נחיריים. החללים האלו מופרדים על ידי מחיצת האף, שזה בעצם מבנה שכולל סחוס בעצם, ומצופה בשני עלי רירית. חוץ מזה באף יש קונכיות, יש את הקונכיות העליונות, קונכיות אמצעיות וקונכיות התחתונות. כאשר האוויר נכנס לאף, הוא נכנס דרך הנחיריים, כשהוא עובר חלל האף אז הוא מקבל לחות, הוא מתחמם, ורירית הקונכיות גם עושה ניקוי לאוויר, וככה הוא מגיע כבר לקנה הנשימה, לח, נקי, בטמפרטורה נעימה. אז מה קורה שיש לנו סטיית מחיצת האף? ככה יערי האף שלנו, אנחנו רואים שבגלל שיש סטייה, אז צד אחד של האף מוצר, ובן אדם הזה מתחיל להתקשה לנשום, ומתלונן על קושי בנשימה אפית. ודבר נוסף, זה הגדלה של הקונכיות. ברגע שקונכיות מתנפחות, הן גם חוסמות מעברי אוויר, וגם זה גורם לקושי בנשימה אפית. מה הסיבות לכך? הסיבות בדרך כלל לסטייה של מחיצת האף זה חבלות אף, וברוב המקרים אין סיפור של חבלות האף, ומה שקורה זה רק התפתחות של האף ושל הפנים, שהיא לא תקינה, שגורמת לסטייה של מחיצת האף. עכשיו, אז מה הסיבות לקושי בנשימה אפית? לא בהכרח תמיד זה סטיית מחיצה, לפעמים אנחנו מדברים על נזלת אלרגית, לפעמים אנחנו מדברים על פוליפוזיס, על פוליפים באף שחוסמים את האף, יכולים להיות אירועים של סינוזיטיס חוזרת, וסטיית מחיצת האף וקונכיות מוגדלות. כמובן, כל מטופל עם התלונות על קושי בנשימה אפית צריך לעשות בדיקה מקיפה. קודם כל צריכה להיות בדיקת אף אוזן גרון, שבודק את האף, לא רק בכניסה לאף, אלא יש גם סיב אופטי שאיתו רופא אמור לעבור את כל האף עד ללא האף ולא הפה, ולהתרשם מהמבנים של האף, שיכולים להסביר קושי בנשימה. אם מטופל מייצג תמונה ותלונות חשודות לנזלת אלרגית, אז מטופל הזה יופנה לרופא אלרגיה לביצוע טסטים ואבחון, וכמובן אם מדובר בנזלת אלרגית, המטופל הזה קרוב לוודאי יקבל טיפול תרופתי קודם כל, בכדורים, בספריים, או שילוב שלהם. ובמקרים שיש באמת סטייה של מחיצה והגדלת הקונכיות, אנחנו נדבר עם המטופל על הניתוח לתיקון סטיית מחיצת האף וכריתת הקונכיות. אז מה זה הניתוח הזה בעצם? זה ניתוח שבדרך כלל באותו ניתוח אנחנו מבצעים גם תיקון של סטיית המחיצה וגם כריתת הקונכיות. הניתוח מתבצע בהרדמה כללית, המשך הניתוח בערך 30-40 דקות. הרוב המוחלט של הניתוחים האלו מתבצע דרך האף, ככה שאין שום חתכים חיצוניים באף ואין גם שום שינוי בצורת האף חיצונית. מחיצה, אנחנו בעצם עושים חתך ברירית המחיצה בדרך כלל בנחיר שמאלי, מרימים את הרירית, דרך הסחוס עושים חתך ומגיעים לצד שני של המחיצה, מפרידים רירית גם מצד שני, וברגע שסחוס בעצם מופרדים מהרירית, אנחנו קורטים את החלקים המעוותים שגורמים לחסימה אפית, ותופרים ריריות בחזרה. ככה אנחנו מגיעים למצב המחיצה בקו האמצע פחות או יותר.
אז מה זה ניתוח כריתת הקונכיות? הקונכיות, כמו שאמרנו, שיש תפקיד מאוד חשוב ברירית של הקונכיות, ולכן המסקנה שלנו כבר מזמן, שאנחנו לא כורתים קונכיות בשלמות, יש לזה הרבה סיבוכים והשלכות, זה עושה יובש באף, זה יכול לגרום לתסמונת האף הריק, שנדבר על זה בהמשך. אז מה שאנחנו עושים היום, אנחנו עושים כריתה חלקית ומשתדלים לשמור על הרירית של הקונכיות. אני אישית עושה כריתת קונכיות בגישה האנדוסקופית, עם סיף אופטי קשיח שנכנס לאף, ומאפשר לי לראות על המסך תמונה של חללי האף עם הגדלה משמעותית ואיכות טובה, ותחת ראות הטובה הזאת אני בעצם מרימה מתלה רירית של הקונכייה, שומרת עליו, ומורידה חלק הצדדי של הקונכייה יחד עם עצם. ככה אנחנו מגיעים להקטנה של הקונכייה, עם רירית שנשארת לתפקד. אחרי הניתוח הזה בדרך כלל לאף מכניסים טמפונים, שנשארים לילה אחד. יום למחרת בדרך כלל טמפונים יוצאים, ולא לצפות שיום למחרת מרגישים כבר טוב, ומצב כבר מעולה והכל טוב. יום למחרת אף עדיין גדוש, חסום עם הפרשות, יש דימום, לא נעים, צריך להיות מוכן לזה, זה שבוע, שבוע וחצי שהם לא קלים בכלל. מטופל הולך הביתה, ובבית מה שהוא מתחיל לעשות בימים הקרובים אחרי הניתוח, זה לבצע שטיפות מי מלח. המטרה של השטיפות זה לנקות את האף מהפרשות, מהדם, ולהוריד בצקת אחרי ניתוח באף, כך שאף פתח כמה שיותר מהר. בדרך כלל הביקורת הראשונה זה אחרי 10 ימים, שבועיים מהניתוח, בביקורת הזאת בודקים מטופל, מנקים לו הפרשות, מסתכלים בתוך האף, ומחליטים על המשך הטיפול. בדרך כלל אחרי שבועיים פחות או יותר מתחילים להרגיש איזשהו הבדל, ומתחילים להרגיש שהאף נפתח. סופית, התוצאה הסופית זה בדרך כלל 3-4 שבועות, עד שאפשר להגיד אם ניתוח הצליח או לא. זה לגבי הניתוח ומהלך אחרי הניתוח. כמובן, כמו כל ניתוח אחר, גם לניתוח הזה קיימים סיבוכים. זה יכולים להיות סיבוכים רגילים של כל ניתוח אחר, כמו דימום, זיהום, כאבים. האף חסום, אז הרבה פעמים המטופל מתלונן על ראש כבד, כאבי ראש. דברים יותר נדירים שיכולים לקרות, יכולה להיות פגיעה בחוש הריח, והפגיעה בחוש הריח יכולה להיות ירידה בחוש הריח מוחלטת, וזה בעצם מצב שמאוד חשוב להודיע על זה למנתח די מהר, כי הסיכוי לחזרת חוש הריח הוא תלוי פה גם בהתחלת טיפול מהיר ומוקדם כמה שיותר. יכולים להיות הידבקויות באף, שבעצם בין קונכייה למחיצה, וזה דבר שיכול בהמשך גם להקשות על נשימה, ויהיה צורך בניתוח נוסף להפרדת הידבקויות. יכול להיות נקב באף, במחיצת האף, זה בדרך כלל קשור לטכניקה לא מוצלחת של ביצוע ניתוח, ומה ההשלכות בעצם של הנקב? אם מדובר בנקב גדול, זה הרבה פעמים זה לא מורגש, לפעמים זה עושה יובש ודימומים, ואם מדובר על נקב קטן קדמי במחיצה, אז הרבה פעמים ניתן לשמוע שריקות בזמן הנשימה, כי האוויר בעצם עובר דרך הנקב הזה מנחיר לנחיר. זה פחות או יותר דברים שיכולים לקרות אחרי ניתוח מחיצה וקונכיות. כמובן, לפני שמחליטים, מקבלים החלטה על טיפול הניתוחי, שוב, מאוד מאוד חשוב להיבדק על ידי רופא אף אוזן גרון, להעלות את כל האופציות, לספר סיפור מלא, מה מפריע, מה התלונות, מה הביטויים, כדי לכוון רופא, האם יש בירור
האם יש צורך בבירור נוסף כלשהו, האם יש מקום לניסיון טיפולי בתרופות, בספריים, כל מיניהם, או באמת הניתוח זה הדבר שהכי מתאים והכי יכול לעזור למטופל. זהו בעצם, זה מה שרציתי לספר היום ככה בקצרה בנושא הזה. תודה רבה ולילה טוב. אשמח לענות על שאלות בהמשך.